בקשר אם לדבר קצת יותר ברצינות, בקשר לעניין הזה של החצי שנה, אני רוצה להגיד לכם, אנחנו מצטלמים, עושים אלבומים שלמים בשבילנו, בשביל הילדים, בשביל פה ושם. באתם אתם לפה, נתתם לנו, אני חושב לכולנו, הרגשה כזאת, שאחרינו, כל האלבומים האלה, הילדים וזה בזמנו יזרקו אותם ללא ספק. העניין הזה שאתם עשיתם לנו פה, זה לדורות. וואו. תודה רבה. בהתחלה שאתם באתם לפה אני הייתי סקפטי באמת. נכון. לא סתם אמרת, באמת הייתי סקפטי ולא אהבתי. אבל אחר כך, אחרי כמה זמן, שגם השתתפתי אני בצילומים עם יוחנן, השתכנעתי שאתם עושים עבודה טובה. השתכנעתי שהחומור זה באמת עוזר. וזה, אני חייתי באור שלי. לפני 6 שנים שקיבלתי את הסרטן במעי הגס, אני עברתי את זה בזכות החומור טבעי שיש לי. עשיתם עבודה יפה מאוד, מאוד נהנינו. שקט, אחד. אומרים שבין שיגעון לגאון מפריד רק הגימל. וואו. זה דבר אחד. דבר שני, ההומור זה באמת דבר שמציל חיים, ואני נוכחתי את זה גם כשאני הייתי חולה. זה לא רק הרמן יש לו פריבילגיה על סרטן, יש לי גם כן מה להגיד. אני הכל היה לי, אבל בגיל 9.5 שברחנו מהגטו, עברנו את היער, ראיתי זוועות לכל החיים, והגענו לסיביר, ושם נזרקתי לרחוב, כי אבא שלי היה עם כדור. ביער הוא קיבל כדור, או מהרוסים, או מהגרמנים, עד היום אנחנו לא יודעים. אז גדלתי ברחוב, אבל למדתי דבר אחד, עצב עושה כאב, שמחה מוציא אותך מהעצב. בתור ילדה, שמחה עושה לך כיף. אני תמיד רואה את החצי כוס המלאה. לא חשוב מה יש בפנים, חשוב מה אני מקרינה. וזה, אני חושבת, הציל אותי הרבה פעמים. מרעב, מבדידות, מכאב, מנישואים כושלים, מילדים שקשה לגדל, מחוסר כסף. הכל עובר. זה תלוי איך אתה הופך את זה. שמעתם? מגיע לה כפיים. אני רוצה להגיד שאני מאוד מתרגשת להיות כאן. גם אני מאמנת לחיים של שמחה. אני מנחת סדנאות צחוק ועוזרת לאנשים להתחבר לשמחה הפנימית שלהם. וזכיתי להיות במועדון הזה כחלק מהפעילות של רווחה. אבל אני מוצאת פה המון שמחה שבעצם אני מקבלת מהאנשים. אני לוקח לעצמי את הזכות להודות בשם כולכם לחבורה הזאת שהעסיקה אותנו. מי זה החבורה הזאת? מי זה? המשוגעים לדבר. איך קוראים להם? קוראים להם אנזו ומוטי ויוחנן, שהעסיקה אותנו במשך חצי שנה כל יום ראשון. צריך להגיד להם תודה, אולי גם לנו איזה רבע תודה שהיה לנו סבלנות לשמוע אותם כל הזמן. אנדורפיני. אבל סך הכל אני חושב שקיבלנו איזשהו בונוס בזכות זה שבאנו ושמענו אותם וכל הדברים האלה. אז אנחנו מודים להם מקרב לב. תודה רבה. לאחר הברכות והתודות אני יכולה להוסיף דבר מה, שאם לפי המחקר האנדורפינים באמת זורמים כשאדם מעלה צחוק
ויש לו מחשבה חיובית, ובפרט הטיפ שלך, שהוא מאוד פשוט, הרי לכל אחד מאיתנו יש מראה בבית, והוא יכול להסתכל ולעשות איזשהו פרצוף שמעורר צחוק בצורה, בוא נגיד, עכשווית, אז זה מעלה את האנדורפינים והרגשתו תשתפר. אני חושבת שזה דבר שהוא חיובי מאוד, והנה הטיפ הוא טוב. תודה רבה, כולם מחכימים, שמעת? טוב, אז אני הגעתי כבר באמצע הסדנה, אז אני לא יודעת מה היה פה בהתחלה, אבל ראיתי רק מאז שהגעתי עד עכשיו כמה אנשים השתנו, או לפחות כמה, איך אומרים את זה? איך שאני רואה את האנשים השתנו. תגידי באנגלית. לא, לא תגיד בעברית. אל תדאג. וזה שינוי מאוד לטובה, זה משהו שהייתי ממליצה לעשות בהרבה מקומות אחרים, לא רק במועדונים לניצולים ולא רק גם בבית הספר, זה מאוד חשוב, זה חשוב עוד יותר דווקא. אבל היה לך נחמד איתנו, אנחנו נחמד. זה לא שאלה, זה לא שאלה, יהודית. עכשיו, מה אתם אומרים על מה שהיא אמרה, שהיא ראה שאתם השתנתם? זה נכון? מרגישים שינוי? מרגישה שינוי פה? אנחנו משתנים לטובה. מה את אומרת? כן, ודאי. ומה אתה אומר? דבר אחד כן, באתי הנה, אני די חדשה פה, ובאתי עם הדעות הקדומות שאנחנו הזקנים כבר לא שווים שום דבר, ואיך אומרים, לכו למטבח, תחזירו את הרישיון וכל זה. עכשיו הסדנה הזו פתחה לי את העיניים שיש הרבה כמוני, וכולנו מגיע לנו להיות כולם, להפך, הילדות השלישית, ואז אנחנו מתחילים מחדש.